תקשיב, זה הרגע להתחרט. אם אתה שובר את הכוס, תן מנוף. חצוצרות. תהילה רואת חשבון חריפה, אחות בכורה ודודה שרופה, חיה על קפה ועל מאפים, אין סיכוי שיש אצלה איחורים. את אור חי פגשה בחברת הייטק קטנה, מתכנת רגיש, אין דימן וגם קצת אדיש. אתה מכיר את הקלה, ולא היא לא תמיד קלה, באוכל היא בררנית והיא ישנית נורא, לפעמים היא מבולגנת, בכללי היא קצת מוגזמת. היא אומרת לא לאלכוהול. אור חי תקשיב, זה הרגע להתחרט. אם אתה שובר את הכוס, תן מנוס. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. חתונת אור חי תהילה, זה היום. אצלו השורש הוא פקקי הוא מושבניק בנשמה, נדיב הוא מתנדב לכל מי שצריך עזרה, מרים את האחיינים על יד אחת, מינימום הרקולס. איך נפלת טוב, הסתדרת ברוך השם, עם אישה כזאת לא יהיה לך משעמם. את מכירה את החתן, הוא גבוה הוא גברתן, אצלו מקום ראשון זה כיבוד הורים והוא מערבים קניין. יש לו חברים כמו מים, לב גדול עד השמיים, טוב שהוא בתהילה בחר, תהילה בחר, תהילה בחר, תהילה בחר. אור חי תקשיב, זה הרגע להתחרט. אם אתה שובר את הכוס, תן מנוס. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. חתונת אור חי תהילה, זה היום. תעצרו הכל. לא הבנתי. הוא חילוני והיא דתייה, היא ערה בבוקר והוא בלילה, היא עכבר העיר והוא מהכפר, אל תצביעו לה דבר יקר. יחד הם חתמו תקופת אבטלה, אנגלים בשבילם מסתם או צפה, שניהם משחקים באפליקציה, לובשים חולצה מנדפת זהה.